fueling you. למשל, מי שלומד עכשיו, מתחיל ללמוד, והוא פותח גמרא, הוא יכול להגיד, וואו, יש עוד 100 דפים ללמוד, נכון, איך אני אעשה? אני חוטא בזה, אני אומר, וואי, איך אני אעשה כל כך איך הרבה מה אני מגיע ללמוד? לשם, איך אני מגיע? אבל מה הבן אדם צריך לעשות? חדר, ביג וניו, עם המון אנשים, וכולם מכנס לבן, חולצה לבנה. נכנס מישהו עם מכנס אדום וחולצה אדומה, כולם מסתכלים עליו. הוא יוצא דופן. בחיים שלנו, יש כל כך הרבה טוב, חולצות לבנות, בריא, אתה הולך, יש לך עיניים, יש לך כל כך, יש לך בית, יש לך אוכל, יש לך כאילו כל כך הרבה לבן, פתאום איזה לקוח, איזה שיחת טלפון, איזה מישהו אומר לך משהו זה אדום פתאום בחיים, כל הריכוז זה עליו, כי יש כל כך הרבה לבן, יש כל כך הרבה טוב. שלום. רבי ג'ק, מלול. מה העניינים? ברוך השם. איזה כיף שבאת. ברוך השם, זה טוב שאני פה. חג חנוכה. חג חנוכה. הזמן הנכון. בוא'נה, כמה זמן אנחנו מדברים עליך להגיע ולעשות משהו ביחד. כן, קצת זמן. כן, הנה, סוף סוף קרה. מאז שפגשתי אותך ראיתי שהשם שלך ממש מתאים לזה שאתה כולך, זה אור. אוקיי, אורי כאילו. איזה כיף. לא, היה לנו חיבור, אני חושב, די מההתחלה, בסולה כזה. נכון. ואפרופו חנוכה, הנה, כנראה זה האור שהכניס אותו שסוף סוף נעשה איזה פודקאסט, יש לי הרבה שאלות. לא רשמתי יותר מדי, אבל אני מאמין שאתה יודע, דברים יצוצו ואנחנו כזה נזרום, כי כל הרעיון הזה של הפודקאסט גם להיות מקסימום אותנטי. הרב מרגלית היה פה, אתה יודע, היה כל מיני, אומר לי, תערוך, אולי תחתוך את זה, אני אומר לו, לא חותכים כלום, תעשה מה אתה מבין, עכשיו, שאנשים יראו, הכל טוב. אמיתי. כן, כן. תספר, אז אוקיי, אז תספר קצת על עצמך. כאילו, אתה יודע, גם דברים שאני לא יודע, אני יודע שגדלת באנגליה. זהו, גדלתי באנגליה, הלכתי לישיבות. איפה באנגליה? אני גדלתי במנצ'סטר. אוקיי. מנצ'סטר יונייטד. לישראלים, כשהם פוגשים, מנצ'סטר יונייטד. וההורים ישראלים? לא. שמה זה מקום מאוד דתי. מנצ'סטר? קהילה חרדית לחלוטין. ברמה של כמו פה, בפיקו, כאילו, זה אווירה? לא, אפילו יותר. זה אפילו כאילו נכנסת לבני ברק. וואו. יש אזורים, בלס, סאטמה, כל החסידות. מה אתה אומר? כן, מקוואות, הכל. סגור. וואו, אוקיי. אבל בכל זאת, זה חוץ לארץ, זה לא כמו בארץ. וכל החסידויות מדברות עברית? יידיש? יש הרבה עברית, אבל לא מספיק. אני אומר את זה בגלל שהיום זה יש לנו את העברית ואת היכולת, וחזרנו למסורת, השפה הזאת, חשוב מאוד, חשוב לנו לדבר בעברית. אני גדלתי חרדי, אבל לא מדבר עברית. וחבל, אני פותח סידור, אני לא מבין. לא הבנתי כל כך. כי מה? כי ההורים לא דיברו בבית? ההורים לי ידעו לדבר? ההורים שלי ידעו, אבל לא 100%, אבל ידעו. ויש לי גיס שהוא ישראלי. היה לי משפחה, כל המשפחה של ההורים שלי גרים בארץ. כמעט כל המשפחה. גם אבא וגם אמא. אני, יעקב מלול קודם כל. רק שלא יודע אם אמרנו שזה השם. בקיצור, אז אני הגעתי ההורים שלי הגיעו ממרוקו, הלכו לאנגליה. אוקיי. אבא שלי בגיל 13, רב אחד גדול הגיע, והביא אותו לאנגליה, לישיבה. ההורים של אבא שלי ושאר המשפחה הלכו לארץ. וכל אחד גר במקום אחר, אחד בחולון, אחד באילת. וואו. וכל המשפחה שלי ככה. אבא שלי הוא באמת גדל עם עולם הישיבה. עולם חרדי וזה. שאר המשפחה לא כל כך, לאט לאט. כל אחד בדרך שלו מסורתי. כן. ספרדים, מרוקאים, ככה. כן. אבל... והוא הכיר את אמא שלך במנצ'סטר? באנגליה. הם היו בסונדרלנד, באזור אחר. שם עכשיו אין יהודים. אבל אז, כשהוא גדל, כשהוא היה שם, אז היה קהילה שם. גם, יש 3 קהילות בעצם באנגליה? באנגליה, מנצ'סטר, לונדון וגייטסד, ניוקאסל. אוקיי. ופעם, רוב הקהילה זה היה בסונדרלנד, שזה ליד ניוקאסל בצפון. וככה זה, ואז סגרו לאט לאט, עזבו אותם, היהודים עזבו את האזור הזה בסונדרלנד, הלכו למנצ'סטר, לונדון או גייטסד. אז אתה אומר, קהילה זה כמו ברוקלין, שאתה מגיע לניו יורק, אובייסלי זה לא כל ניו יורק, אבל זה ברוקלין וזה אזורים מסוימים כאילו, יש טריטוריה כזה שפשוט מלא יהודים מתקבצים שם. מלא יהודים. כמה יש?
כאילו זה ברמה של באיזה... לא יודע בדיוק המספרים. לא רוצה להגיד מספר, אני לא יודע. אבל זה כאילו נאמבר, נגיד, זה אני יודע מרגיש שבמלבורן הרבה. יש המון, אני יודע שבניו כן. יורק אובייסלי יש המון, ב-LA יש המון, לא, זה ברמה הרבה הזאת, פחות. והרבה פחות. הרבה פחות. אבל באזור של החרדים, זה המון יחסית. אתה יודע, זה הרבה כבישים, שזה כולו חרדים, דתיים. וואו, וזה עד היום וזה במנצ'סטר? צדיקים, בעמך כולם צדיקים. כן. כן. וזה עד היום בשלושת הספוטים האלו באנגליה? כן. בלונדון, מנצ'סטר וניוקאסל אמרת? ניוקאסל, גייטסד. גייטסד. אוקיי. אז אתה אומר, אוקיי, אז הם הכירו באחד הספוטים האלה ביותר גייטסד, שזה פעם היה. כן, סונדרלנד. סונדרלנד. אם מי שמשחק פיפה בכדורגל, הוא יבין בדיוק על מה אני מדבר. וואלה. איזה קטע. אבל זה המקומות. אז הם פגשו והלכו, ואבא שלי גדל. אני תמיד אומר, זה שאני ילד השביעי, יש לנו, להורים שלי, יש להם 8 ילדים. אוקיי, אז אתה שנייה, אתה כמעט האחרון. כן, יש לי בן עוד זקונים. אחות מתחתיי, ואני הילד השביעי. אני תמיד אומר, אם זה שהאבא שלי, מישהו לא טרח והלך לסוף העולם למרוקו בשבילו, אשכנזי הלך למרוקו והביא את הילדים האלו, בשביל חינוך יהודי, חינוך תורני, אני לא הייתי חי. בגלל, רק בעולם דתי יש 7-8 ילדים. כן. אז יש סיכוי שאני לא פה. אני חייב לעולם הדת. בגלל זה שאני פה, וואו, איזה יפה להסתכל על זה ככה. אני חייב לזה. השאלה אם היית מגיע לכאן פשוט בצורה אחרת. כאילו עם הנשמה, עכשיו אנחנו מדברים גבוהות רגע, עם הנשמה הזאת ככה או ככה הייתה צריכה להגיע באיזשהו דרך. זה לא הדרך הנכון להסתכל. למה? בגלל זה... כי זה דווקא הדרך הזאת, זה דרך הודעה. זה דרך הודעה. אהבתי. אם זה קרה, זה קרה בגלל זה. אי אפשר להגיד אם. נכון. זה לא הולך ככה. יפה. אבל אני יודע שאני פה, ואני פה בזכות היהדות, ואני מתחייב לזה, ולכן אפשר להגיד שזה המהות שלי גם. זה הפך להיות חלק ממני. לעשות את הדבר הזה. מה שעשו לאבא שלי, ומה שהביאו אותו, ולעזור לעוד אנשים לקבל, לדעת מה זה יהדות. ושמה לפחות הוא גדל מסורתי, זה לא... כן. מרוקו היה להם מסורת. פה אנחנו בלוס אנג'לס, יש יהודים ממש. אני יושב עם אנשים שהם עשו פסח ראשון בבית שלי. שבת ראשונה בחיים בבית שלי. יש לנו בבית אצלנו, אחת שהתחתנה לפני שנה. מה זה אצלנו? בבית, מה שאנחנו עושים בבית. בוא תספר על זה רגע. אז אוקיי, אז הרב... זה ההורים שלי. אתה מעדיף ג'ק או יעקב? ג'ק, מה שאתה רוצה. זה אבל הניקנה, נכון? רבי ג'ק. כן. אז אוקיי, אז אתה ואשתך המדהימה עושים שירה, יש לכם איזה ארגון, בוא כאילו, איישליט, איך זה, תכף נגיע לאיך זה נוצר וזה, אבל כרגע זה ארגון. אז בוא נגיד קודם, אשתי ישראלית. איפה היא בארץ? מירושלים. אוקיי. מרמת שלמה. רכס. שם ליד הרמות. כן, כן. בירושלים. אני גדלתי באנגליה, הלכתי לישיבה. בארץ. בארץ. ישיבת מיר, הרבה אמריקאים. האמת שעד שהלכתי לישיבה, התחלתי בישיבה באנגליה קצת, ואז הלכתי 3 שנים הייתי באנגליה לישיבה, ואז הלכתי לארץ ללמוד עוד. והעברית שלי לא, עדיין אני לומד, אני מדבר כאילו בסדר, אבל... מדבר מדהים. אוקיי, תודה. אבל העברית שלי אני לומד כל הזמן, אתה מבין? לפני שאני התחתנתי, העברית שלי לא היה טוב. ידעתי על ידי הלימוד, לאט לאט, לומד. אבל זה לא כמו ישראלי. נכון, זה לא עברית מדוברת. כן, זה לא עברית מדוברת, אז זה היה קשה גם ללמוד, זה... בקיצור, ברוך השם, התחתנתי עם ישראלית, וזה עשה לי הרבה טוב, זה שאני יודע את השפה, וזה עוזר לי בלימוד, הרבה דברים. עכשיו, לחזור לעניין, אשתי ישראלית, אני מאנגליה. יש לכם גם סיפור יפה, אבל איך שהכרתם. מה? יש לכם גם סיפור יפה, איך שהכרתם, שהיא הגיעה היא הייתה איזה אומנת של המשפחה או משהו כזה? כן, אז... נכון? לא, היא הייתה בארץ, והיא גדלה בתקופה, אתה יודע, היה הרבה פיגועים וזה. כן. היה לה קשה, היא רצתה ללכת לראות משפחה באנגליה, היה לה בת דודה שמה.
הלכה לאנגליה, והיא הייתה שם התכנון היה להיות שבועיים, בסוף היא נשארת שם. היה מישהו שהציע לה עבודה בבית ספר, רצו בדיוק כמוה, ישראלית וזה, אז היא הלכה ולקחה את העבודה, וזו עבודה טובה, היא הייתה שם שנה, שנתיים, בינתיים אני בארץ, והיא הייתה באנגליה. והבת דודה של שירה, של אשתי, עבדה ביחד עם אמא שלי, ואז הזמינו, אמא שלי הכירה את שירה, והזמינה אותה לשבתות וזה, גם משפחה ספרדי, אז רצו. זאת אומרת, אשתך הכירה את אמא שלך לפני שהיא הכירה אותך. כן. והם דיברו אליה עליי, וזה, והיא צוחקת לעצמה, אני עוד לא מוכן בכלל, מה, כבר מדברים, כמובן, אני יודע מה הם רוצים להגיד. כן. שהם דיברו איתך, אתה אומר ש... הם דיברו עם שירה עליי, בגלל אני בארץ, והיא הייתה באנגליה. והם דיברו איתך עליה גם, מן הסתם. כן, ואתה אמרת, רגע, אני עוד לא יודע מה קורה. כן, לא, אחותי אמרה, זה ממש שידוך טוב, למה לא? בקיצור, אז יצאנו. אז חזרת אתה לאנגליה או שהיא חזרה לארץ? אני הייתי בפסח. באנגליה. צעיר מאוד, 22. ואני הייתי באנגליה פסח להיות עם משפחה. היא הלכה לארץ, להיות עם משפחה שלה. היא חזרה, והיה לי עוד יומיים לפני שאני חוזר לארץ. היא חזרה לאנגליה, היה לי עוד יומיים באנגליה. אז ביומיים האלו, כבר לפני שהגיעה, אמרו לי, אתה חייב, תצא איתה. אמרתי, בסדר גמור. בפרט אם משפחה מציע, זה דבר טוב. כן. אני מאוד בעד. ואיך היה הדייט הזה? בגלל הם מכירים אותי. כן. היה מדהים. אני חזרתי הביתה, אני אמרתי לאמא שלי, אני מתחתן. מה אתה אומר? אמא שלי אומרת, לא, מה חתונה? וכמובן, בשמחה, עם חיוך. כן. וואו. ואשתי זה האישה הראשונה שיצאתי איתה, ואני האיש הראשון שיצא. אפילו בעולם החרדי, יש הרבה שידוכים, לא תמיד... נכון. זאת אומרת, הדייט הראשון. דייט הראשון, ואצלה גם דייט הראשון. כן. וואו. אני בן אדם נורמלי, אתה יודע. כן. איזה הזיה זה, תשמע, איזה... אני חושב שבזה יש הבדלים ממש עצומים בין העולם הדתי לחילוני. כי אני יודע, יש הרבה דברים משותפים, אני מכיר המון... על זה צריכים להתמקד. כן. על הדברים הלא שונים, זה שאנחנו... זהו, אז הרבה... האור של כולם. האור של כולם, כן, אני חושב שזה... מה שאני בא להגיד זה שהעניין הזה, נגיד, הרבה מידות טובות. בעולם החילוני, הרבה אנשים נותנים, הרבה אנשים באמת דרך ארץ, אמיתיים, לא גזל, לא לשון, כאילו מאוד, אני רואה את זה מדהים. אבל האמת שזה די, בוא נקרא לזה המסלול, המסגרת, התבנית, של העולם החרדי יותר והחילוני, בעניין הדייטינג, זה לפחות ממה שאני מכיר, והסביבה שאני, אתה יודע, היה לי כל רוב החיים, זה מה זה, כאילו, אתה יודע, בעולם החילוני, היום אני מסתכל על זה הפוך, אבל... או כמעט הפוך נקרא לזה, אבל אתה יודע, אנשים מסתכלים על זה ואומרים, כאילו, בעולם החילוני זה לצאת איתה חודש, חודשיים, ואז הם חברים, ואז, אתה יודע, תלוי באיזה גיל, וזה זה, עוברים לגור ביחד, רואים אם זה מתאים, כאילו, עד שמגיע חתונה או פרידה. זה קטע. אתה יודע, ביהדות, מסתכלים עליו, אנחנו עושים הכל לפי היהדות, כן? זה לא סתם. שאם אני עם אישה, ואני צריך לשמור על עצמי, אז זה לא ילך. אדם צריך הכל בקדושה. אז האמת שביהדות, כשמסתכלים מבחוץ, יש הרבה דברים שהם לא מבינים. זאת חוקת התורה. הם אומרים, זה חוק, זה לא מובן, אני לא מבין למה אתה עושה את זה, זה מוזר. אבל גם כתוב בתורה, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. ושמרתם את המשפטים, החוקים, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. זאת אומרת, כל העולם, אם לוקחים מבט כללית כזאת, אומרים, איזה חוכמה היהודים, איזה חיים הם חיים. כן. אז לא משנה איך אתה מגדיר, מוזר, לא מוזר, זה, התוצאה זה מה שאכפת לי. והתוצאה של הצורה שבו אנחנו יוצאים וחיים וזה, זה הרבה יותר טוב. זאת אומרת, התוצאה, אדם מתחתן יותר צעיר, לא מחפש. נכון. וגם בנוי בשביל נישואין יותר. כל עוד שאתה אדם מתבגר,
אז קשה לו להתמודד עם עוד בן אדם בחיים. זה לא סתם עוד בן אדם שבא לשעה, שעתיים. זה בן אדם שחי איתך ממש. ממש. אני חושב שגם נהיים יותר בררנים, נהיים יותר closed, כאילו, פחות גמישות מחשבתית, פחות לאט לאט, אתה יודע, גם במדע, כאילו, רואים, המוח לאט לאט מתקבע יותר על דברים, קשה מאוד להיות גמישים, מאוד בררנים. היה, אתה יודע, משהו יפה, רציתי לשתף אותך, לדעתי הרב זמיר נתן את הקטע הזה מהקדמה לחובות הלבבות, של רבנו בחיי בן פקודה, שהוא רושם מן הזהירות שלא ירבה להיזהר. זאת אומרת, חלק מהזהירות, נכון, אתה רוצה לקנות בית, בוא נחשוב, בוא ניקח, אתה יודע, זמן מסוים, נבחן את האופציות, הכל טוב, אתה בוחר אישה לחיים, obviously זה אחד ההחלטות הקשות, החשובות, אין בעיה. אבל, אתה יודע, יש גם אנשים 30 שנה עד שהם מחפשים לקנות בית, או, אתה מבין מה אני אומר? כאילו, מן הזהירות גם, שלא תיזהר יותר מדי. בדיוק. שזה חלק בזהירות, כאילו, לפעמים, כזה... גם צריך להיזהר. גם להיזהר, אבל לא יותר מדי להיזהר. אז... זה האמת שנעשה ונשמע. כן. היד לפני הראש. זה כל העניין הזה של יהדות. אם אני יודע שכבר אני עושה הדבר הנכון על פי יהדות, אז אני עושה. לא חושב יותר מדי. כן. זה דבר חשוב מאוד, בפרט בעניין הנישואים. שזה שאלה גדולה מאוד. צריך לחשוב מצד אחד. נכון. זה בן אדם שאתה חי איתו. זה לדעתי ההחלטה כמעט הכי חשובה, לא? כן. מה אתה חושב? אני חושב שההחלטה, הילדים, זה מצווה יותר גדולה. זאת אומרת ש... אבל הבחירה שלה, כאילו, כן. אבל איזה ילדים, איזה סוג. כל הפאונדיישן של זה. כאילו, איזה סוג קונקריט יש שם, זה אתה והאישה. אז אוקיי, אז יש לכם, אני אשמח לגעת בזה, יש לכם אבל איזה ארגון, אני רוצה שתספר כאילו על מה שאתם עושים, כי אתם עושים באמת המון חסד ומארחים המון, ותן לנו איזה... אנחנו חלק מארגון שנקרא איש. יש איש התורה, שביסודו זה על ידי הרב נוח ויינברג, שזה רב גדול מאוד, זיכרונו לברכה. הוא התחיל את זה, זה ממש ליד הכותל, יש שם נוף ליד הכותל, מקום מדהים. וזה בית כנסת, זה בית מדרש, יש להם אולמות, שיעורים, אין סוף של עבודה שם. ואנחנו חלק מהארגון הזה, ויש להם סניף פה, שזה מאוד מוצלח. יש בערך 20 אנשים עובדים באיש פה בלוס אנג'לס, ואני חלק מהעניין הזה, ואני עובד עם רווקים, רווקות. זה העבודה שלי. שאתה אומר יש... כשאני אומר אני, זה לא אני, זה אני ואשתי כמובן. כן. והיא באמת עושה, אתה יודע, להכניס אנשים לבית, זה הרבה, זה אישה, זה הרוב זה אישה. ממש. אז אתה אומר, אוקיי, אז נוח ויינברג, שהוא רב, זיכרונו לברכה, הקים איזה משהו, איזה ארגון, שבארץ זה בית כנסת, ועושים הרצאות. זה שליחות, זה כמו ערכים, אבל לעשות לאמריקאים. זה כמו הידברות. אז גם בארץ זה לאמריקאים, לכאילו חוצניקים, אנשים שבאים... יש להם עכשיו הרבה חיילים שמגיעים, ישראלים שמגיעים. זה נהיה מקום עולמי כזה היום, ממש. וואו. אז אוקיי, אז הם לקחו את, נגיד זה ה-headquarters, נקרא לזה ככה, הסניף המרכזי, הם לקחו את זה, ואמרו, אוקיי, בוא נעשה... עכשיו, לדוגמה, בוא נדבר על זה שב-LA, אז הם פתחו פה גם... זה לא הם בנו, זה תלמידים של הרב ויינברג שהם נמצאים פה. כן. זה כמו שלוחים של חב"ד כזה סטייל. אותו סגנון. אותו סגנון, רק כאילו הגיעו לפה חבר'ה, אמרו, טוב, זה הווייב מהלימוד ומהדרך הזאתי, הקימו פה בית מדרש, מה הקימו? כן. כן. לא, יש להם בית כנסת, וגם פה זה אנשים מאוד רחוקים. יש להם בית כנסת, ויש לנו עוד כאילו בר כזה, וניו, לא יודע איך אומרים וניו בעברית. כן, כן, אולם. אולם כזה, ושם עושים מסיבות, אירועים, שיעורים, כל מיני דברים. חוץ מזה, אני משתמש הרבה בבית. אני ואשתי משתמשים הרבה מהבית. למה? ארגון זה דבר טוב, אבל זה יותר מדי תעשייתי כזה. כן. בסוף אתה לא באמת מכיר את כל האנשים שמגיעים. יש פה הרבה יהודים. אז הרגשנו שהבית זה הדבר הנכון. כשעושים בבית, כולם יושבים ביחד, ורואים אותי ביחד עם המשפחה, וליל שבת,
ויש שם אפשרות לישון, וכל העניינים האלו. כן. אז זה בשבילי, זה דבר יותר חשוב, שזה אישי. אז אתה אומר, אבל העניין הזה של הארגון, זאת אומרת, מה אתה לוקח מהם כביכול כדי להפוך את הבית ואת האירועים האלה? כאילו, אתה משתמש אתה מבין את השאלה? מבחינת כספית? מבחינה כספית, מבחינת אדמיניסטרציה, מבחינת, כאילו, מה הם, נגיד, ניתן לך דוגמה, שלוחים של בית חב"ד, כן. או אפילו אני לא יודע כל כך על בית חב"ד, זאת אומרת, חב"ד המרכזי בעולם עצמו, כי יש גם, אתה יודע, יש משחיסטים. המרכזי, אבל כל אחד צריך לעבוד על עצמו, לגייס כספים, לעשות את האיגון שלו. כן, אז זה שזה תחת איישלט, מה זה נותן לך בעצם? רק השם, כאילו? השם זה שייך למשהו גדול יותר. ויש לך מחויבות? הם עוזרים לנו עם העבודה. אני ושירה צריכים גם להביא תרומות כל הזמן, אבל חוץ מזה, בזה שאנחנו עושים עבודה, יש לנו עוד ארגון גדול שכבר יש להם את התורמים. אז הם עוזרים לנו. אוקיי, הבנתי. אז זאת אומרת, גם מבחינה כספית חלק, obviously אתם עושים עבודה כדי להכניס עוד, וגם מבחינת, כאילו, איזה עוד benefits? יש requirements שמבקשים לכם? שאנחנו שייכים לדבר גדול, זה חשוב מאוד. שאנחנו עושים טיולים לארץ כל שנה, ולוקחים אותם לאי שמה בארץ, לישיבות וזה. זאת אומרת, זה איזה אמא ואבא כזה, זה איזשהו, כמו שלא המצאת מקדונלדס, אתה עושה העתק הדבק כביכול, במרכאות כפולות, ומקים סניף. משל טוב. כן, לא, כאילו, אוקיי, ככה עובדים, זה הצ'קליסטים, זה, ככה עושים ביג מק. כן. וואו. בקיצור, אז יש לנו תמיד שבתות, אנשים באים כל הזמן, ולפעמים זה 80 אנשים, עכשיו אנחנו באמצע לבנות מאחורי הבית, יותר כאילו מסודר, זה אבל בדרך כלל 80 אנשים. יש לנו במוצאי שבת אירוע של 300 אנשים. וואו. אתה יודע, מסיבה. כן. כן, מטורף. זו מסיבה כל כך טובה, שאין סיבה לצאת לעוד מסיבה. חייבים לבוא. וזה בבית לא? בבית. בבית 300 אנשים? כן. בבקר? יש לנו את בבית פנימי, שזה בר ומוזיקה וזה, ומסביב לבית יש כל מיני סטנדס כאלו, ויש לנו משחקים שכל אחד יכיר הרבה אנשים, יש לנו רשימה של דברים שאתה צריך לעשות, ואז אתה נרשם בתוך, how do you say, raffle. אוקיי, כן, הגרלה. הגרלה לאיזה פרייז. יש לנו הרבה עיגונים שחלק מעניין הזה. אז זה מביא אנשים להכיר אחד את השני, לא סתם לבוא לאירוע, מלא אנשים ולא... אז כל אחד מקבל QR code. וואו. הוא צריך לצלם ולעשות הרבה דברים, זה טוב. מגניב. בוא'נה, זה חזק להיכרות. כן. זה חזק, כי אנשים באמת קצת לפעמים סגורים כזה. סגורים, זה אירוע, מלא אנשים, אז עשינו כל זה כדי שאנשים יכירו את השני. אז עיקר הארגון ועיקר נשמע שהמישן שלך, אתה יודע, אחרי מה שסיפרת לי גם על העבר ואיך שהגעת לעולם, והרעב הזה שבא ולקח את אבא שלך ממרוקו והביא אותו לאן שהביא אותו. זה חסד גדול שעשינו. אז אתה כביכול ממשיך את החסד הזה, ואתה המישן, ככה נשמע, תקן אותי אם אני טועה, המישן שלך בחיים, זה פשוט לקרב כמה שיותר אנשים ליהדות. כן, אני לא אוהב להגיד ככה, בגלל זה נשמע כאילו יש מטרה. וכמובן אני רוצה, לא, כן, אבל יש מטרה, כאילו אם אתה לא מתקרב, אז אתה כאילו פייליה. וזה לא ככה. אז אני רוצה להסביר קודם כל, שאני עושה חסד. אין שום דבר אחר, זה לא חוכמות, וזה לא שום דבר. אני לא מצפה מאף אחד כלום. אני רק רוצה, אני ואשתי, לעשות חסד. וחלק מחסד זה להכיר את החוכמה של יהדות. יש חסד עם גופני, ויש חסד רוחני. אנחנו עושים שתיהם. וזה דבר חשוב מאוד. אם אני יושב עם מישהו שיש לו בעיה, הוא מדבר איתי על הסבתא שלו, הבעיות שיש לו איתה, והוא לא מסתדר איתה, וזה. אז בסדר, על זה אני צריך להקשיב. מה זה קשור לזה שהוא יהיה חרדי או לא דתי או לא... נכון. לא קשור. זה המטרה. אז נתינה. נתינה. נתינה, השפעה. השפעה. ואין, לא צריך להיות פרופשיונל, מקצועי, שום דבר. זה רק מהלב, ובאמת, מה שיוצא הלב, נכנס ללב. עכשיו, אני מאוד רוצה שאנשים יתחתנו עם יהודים, שלא יתבוללו.
ואני עוד מכיר מלא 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 כן. של מתפוללים. זה, אתה יודע, היה לנו זה חשוב. עם השיחה עם הרב מרגלית, זה משהו שמאוד היה ניכר להם. פה צוות כזה, ומאוד היה ניכר להם, עד שהוא הביא לי פשוט ממש נתון, זה היה נשמע 70 ומשהו אחוז. כן. מתבוללים. 7 ב-10. כן. 7 מטורף. ב-10 מתבוללים. זאת אומרת, קוטעים Pure את report. העניין הזה של היהדות, פשוט. כן. אבל זה לא נכון, בגלל אחד, זה עולם מלא. כן. מתוך אחד זה מספיק. אבל זה באמת איזה משהו שכאילו, וואו, צריכים לפתוח את העיניים. כתוב, לבלתי יידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא יעזוב אותנו. זה אחד מההבטחות שאנחנו עם הנצח. אין כזה דבר, גם לא רוחני וגם לא פיזי. מה שהערבים מנסים לעשות לנו לא יצליחו, וגם בתוכנו, זה גם לא יצליח. יש 2 מלחמות, מיד אחי, מיד עשיו. אחי זה האח. אתה יודע, יש עשיו מבחוץ. שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר לו, אחי, קודם, בדיוק. ועשיו. בדיוק. כשהוא אמר אחי ועשיו, מה הוא רוצה להגיד? ודאי שהוא, הצילני נע מיד אחי, מיד עשיו. כשהוא התפלל ואמר הצילני, ודאי הוא התכוון להגיד שהוא רוצה הצלה מעשיו. למה הוא צריך להגיד פעמיים? גם מאחי. עשיו. אז מסבירים שיש 2 סוג של אויבים. יש 2 סוגים של אויבים. אחד זה אויב מבחוץ, העשיו, שזה האנטישמים, ויש אחד מבפנים, שזה האח. זאת אומרת, אלו שאומרים לך, אני אח שלך, אבל מה, אתה צריך כל היהדות הזה. וזה יותר מסוכן, לכן הוא אמר מיד אחי קודם. מי אלה היום? לדעתך? לדעתי, זה העולם, depends. כל אחד עם הסיפור שלו. יכול להיות בן אדם במשפחה שלך, זה האנטי-יהדות שנכנס לראש. לא משנה מי זה. כן. כל הדברים שאומרים לך, לא, זה שטויות, בשביל מה אתה מתפאר בזה? למה אתה עושה שבת? תעזוב. אפילו בתוכך נכנס לך איזה עמלק בראש. רשום איפשהו, תקן אותי בדיוק מה הנוסח, אם אתה זוכר, אם אתה מכיר, שחייב להגיב או לדעת מה לומר לאפיקורס. דע מה להשיב. דע מה להשיב לאפיקורס. זאת אומרת, אני רואה את זה בשני רובדים, אני רואה את זה גם אם מישהו מדבר, אז אני אדע מה להגיב, וגם עם עצמי. זאת אומרת, גם בתוכי יש איזה אפיקורס כזה, איזה משמעות, נכון? זה קול שאומר לי, תשמע, זה ומה עם זה? מה, זה נראה לך הגיוני? אז אולי הם קצת מגזימים. אני צריך גם לדעת מה להגיב לו. לכן כתוב, דע מה להשיב לאפיקורס, כן? זאת אומרת, תדע. לא כתוב שתשיב לו. לא חייבים תמיד לנצח את הוויכוח. יש מישהו בא איתך ומתווכח. לא צריך לדבר איתו. רק תדע מה להשיב. תדע מה להשיב. כן. זה גם חשוב. נכון. זה ההתחלה, זה הבייס, זה הכי חזק. נכון. אחר כך אתה יכול לבחור לא להשיב או כן להשיב, נכון, לא תמיד צריך לנצח. אז זאת אומרת, אז לביקורס הפנימי, כן צריך לדעת. בדיוק. אז אוקיי, אז השאלה שלי היא כזאת, מה היית אומר לאנשים, נגיד עכשיו ששומעים בדיוק את השיחה הזאת של הדקה האחרונה, על העניין הזה של בעצם כאילו, למה לך לשמור שבת? לא, זה שטויות. כל הדבר הזה שכמו אמרת, אחי, ספק. האפיקורס מבפנים, למה לעשות את הדברים כאלו? מה אתה משיב לעצמך? מה אתה בידיעה שלך משיב לעצמך על דבר כזה? אז אני אומר שהדרך להשיב זה ביטחון. זאת אומרת, עם עוצמה ואהבה, ולהראות לו כמה זה טוב לך. מי שמראה לו חולשה, אז הוא תופס את החולשה. מה זה הנחש? הוא תופס המקום שפתוח. אז בפנימיות שלך אתה צריך להגיד, זה לא כאילו חצי מתנצל על מה שאתה עושה. ההפך, לעשות עוד. אז כשהבן אדם בא אליך ואומר לך ככה, תוציא את הציצית, תוציא את הפאות. ככה צריך להיות. עם הרבה יותר. לכיוון השני. ואם הוא לא רוצה, אז בסדר. אני לא אומר פיזית להוציא הציצית, אבל בראש. כן. עוד יותר. עוד יותר. כן, לא מתנצל. להתנצל זה דבר שנותן פתח, נכון. זה כמו גם במלחמה עם האויב האמיתי. כן. אמרתי, יש 2 אויבים, האויב הפנימי והאויב החיצוני. אז גם האנטישמי שבא אליך, אם אתה מתחיל להתנצל וזה, באמת, הם אומרים לנו שאנחנו פשעי עם וזה, ברוגים וזה, ואנחנו מתחילים להתנצל ולהגיד, באמת, יש לנו בעיות. חס ושלום.
חס ושלום, מה? כן. אי אפשר לתת חולשה, זה ככה הנחה שייכנס בך. גם בעבודה, גם בכל דבר. אם אתה עושה משהו, 100% עד הסוף. בביטחון, היה לי שיחה כזאת. אל תראה חולשה. כן. אפילו אם אתה לומד, בוא למשל, הוא אמר לי עכשיו אתה גם, לומד. מישהו אמר לי, גם אם אתה לא יודע, בביטחון תגיד, אני לא יודע. בדיוק, יפה. בביטחון אבל. כן. בביטחון כן, בביטחון לא, בביטחון לא יודע. יפה מאוד. לא יודע את זה, לא יודע, לא יודע, אני אין לי אהבתי את מושג. הרעיון הזה. ככה, אין לי, אבל לא, אהבתי, כמו שאמרת, כאילו, אבל בביטחון הזה. מעניין. עולה לי איזו שאלה שאתה, נגיד, במסע שלך, בתוך עולם חרדי, שבאת מעולם חרדי, היה לך ספקות, היה לך שאלות, היה לך... ודאי, הייתי צעיר. ילד צעיר, הוא לא גודל עם מחשבות. אם מחכים לו עד שהוא יבין הכל, ועד הוא 18, אז הוא אולי יסרח, אולי הוא ילך, זה לא הולך ככה. חינוך זה מתחיל מההתחלה, בלי להסביר לו כל דבר. ולאט לאט, הוא קודם כל עושה, כמו שאמרנו, נעשה ונשמע. תפילין של יד, ואז תפילין של ראש. אז ילד, כשהוא גודל, בהתחלה אומרים לו מה כן, מה לא, מה כן. ואז לאט לאט הוא לומד, הוא גודל, הוא לומד למה אנחנו עושים. אבל אתה עליך שאלות? יש איזשהו שלב שמגיע לגיל, כל בן אדם זה ככה. אני לא רק מדבר על עצמי. כן. שיבין שאנחנו בני אדם, זה לא רובוטים. חרדי זה לא רובוט. הוא עובר אותו דברים, אותו ניסיונות, אותו דברים. כן. דתיים זה גם בני אדם. זה בני אדם. חשוב לציין את זה. כן. אפשר להגיד. דתיים זה גם בני אדם. כי רבים אומרים, תראה איזה עם הכיפה עושה ככה. ואיך הוא עושה, ואיך. באותו בן אדם, גם לא יש יצר, גם לא יש תאוות, גם לא. כן, אבל אתה במסע שלך, היה לך כאילו, רגע, הדבר הזה אמיתי, יכול להיות ש... ודאי, קודם כל אני ילד בן 8 ילדים, כבר אני ילד השביעי. גדלתי באנגליה. היה לי, כשאני גדלתי באזורים שהלכתי, קודם כל הבית ספר שהלכתי, זה לא היה דתי, זה היה מעורב, כל מיני סוגים. בגלל באנגליה אז, זה עדיין היה שונה מעכשיו. עכשיו זה נהיה יותר אפילו. אבל אז... יותר מעורב עכשיו? היה מעורב מבחינת כאילו חרדים, פחות דתיים, כל מיני סוגים. אז היה לי כאילו ידע פתוח לכל מיני סוגים של אנשים. זה לא שלא הייתי זה. אבל גם גדלתי בבית 8 ילדים, ילד שביעי, יצאתי כל לילה, היה לי אופניים, הלכתי בזה. באיזשהו שלב היה לי הרבה קושיות, ודאי. היה לי איזה שלב שאמרתי, לא, אני לא הולך לישיבה, יהדות. תעזור, אני אוהב יהדות, אבל לישיבה, וזה אין לי כוח. היה לי איזה שלב. עד שאבא שלי הסתכל עליי והתחנן. והוא עשה, כמו יוסף הצדיק, שראה דיוקנו של אביו בחלון. וואו. ככה. אבא שלי, אני ראיתי מהלב שלו, היה חשוב לו שאני אלך. ואז אמרתי, בסדר. וואו. ואז אמרתי, אם אני אלך עד הסוף. זאת אומרת, אני אתן את זה שנה, ואני אשב מקדימה, במושב הקדימה, ללמוד מהרב, ולדעת בדיוק מה הוא אומר. והיה לי כל כך טוב. וואו. ולא רציתי, מאז לא עזבתי, ועד היום אני רק לומד, אני לומד, או עכשיו אני עוזר הרבה אנשים וזה, אבל יש לי פנוי, יש לי זמן, אני חוזר לבית מדרש, חוזר ללמוד. וואו. מאז לא עזבתי ישיבה. אז אתה אומר שהיית הולך עם אופניים. אני 39 עכשיו, והתחלתי בישיבה בגיל 16, 17. אז אתה אומר שאתה הולך עם אופניים, ואתה כאילו בטח באנגליה, אני מנסה לדמיין את זה. יש הרים, יש הרבה דבר לעשות. שבת עכשיו, אתה רואה את כל אתה יודע, חבר'ה, בטוח לך גם חברים, אמרת אם זה היה מעורב, שהם לא שומרים, או שלא היה דבר כזה. לא, כולם היו שומרים שבת? היו, כן, שומרים שבת, אבל לא חרדים. לא כולם היו חרדים. כאילו פחות, נקרא לזה החמרות, כאילו פחות. כן. יותר עדין. הבנתי, אבל לא ראית את הצד השני כביכול, לא יודע. ודאי שראיתי. אלה יוצאים בשבת, ובחורות. היה לי מחשב בבית. כן. ופתאום זה מביא סרט, וזה התחלתי. כן. אני בן אדם. ואתה רואה סרטים פתאום של וואו, וזה. כן. של קליפורניה, אמרתי, וואו, איזה מקום זה, ובסוף אני פה. כן. הנה, אולי זה נכנס לתת מודע שם, ובסוף, איך הגעתם באמת ל-LA, אז מכל הסיבוב הזה? אז כשהייתי בארץ, למדתי אחרי ישיבה, התחתנתי עם שירה,
ואז הלכתי לכולל שמה, בירושלים, ובכולל שלי זה היה הרב מרדכי אליהו, זיכרונו לברכה, הרב הראשי של הארץ, היה צדיק מקובל גדול, זה כולל ספרדי. אבל יש כל מיני סוגים שמה, ושמה הם ממש, כל הלימוד זה לעשות רבנות ולצאת לעשות פעילות. ויש שמה כל מיני רבנים שהלכו לכל מיני מקומות בעולם, אחד במרוקו הלך, אחד צרפת, כל מיני מקומות. ארצות הברית הרבה, יש פה בלוס אנג'לס 3 רבנים משם, מהכולל הזה. זה מקום של פעילות, לומדים חבל על הזמן, ואז כל הרבנים יוצאים. וזה היה מקום מדהים, איך אני מתגעגע למקום הזה. עד היום אני מחובר. עכשיו אני לומד שם ספרות, אני בעזרת השם עושה מבחן. ספרות, אני לומד, בעזרת השם. כל הזמן לומד עוד דברים. טוב ללמוד. דרך הכולל. יש מישהו שמלמד אותי דרך זום, משלמים לו, והוא מלמד אותי. כל הזמן יש שם פעילות. והייתי שם 3.5 שנים, כמעט 4 שנים, ואז עזבתי. והלכתי שזה בארץ קורה. לארצות הברית, כן. ושם זה, כל הפעילות שם זה כדי לעשות שליחות. בכל מיני מקומות בעולם. ומשם הלכנו לארצות הברית. ומאז לא, אנחנו עדיין פה. התחלנו במקום אחר, מדינה אחרת, נקרא יוג'ין, אורגון. היינו שם 4 שנים. היה קשוח, אמרת לי שם, לא? כן, אנחנו יחידים. תחשוב, לבוא מעולם דתי. יש שם יהודים שאמרתם? יש 2,000 סטודנטים יהודים על הקמפוס. שמה. באוניברסיטה. אז עשיתם כאילו איזה מחקר לפני ואמרתם, טוב, זה מספיק כדי... לא כל כך מחקר. אם הייתי עושה יותר מדי מחקר, לא הייתי הולך בכלל. מרוב שזה מקום נידח. כן, מן הזהירות. כן. הלכנו ואמרנו, אנחנו ננסה. אבל אני... ויזה היה מהר, בגלל זה משהו שנקרא R1 ויזה. R1 is a religious worker ויזה. אמרנו, הם רוצים לעשות לנו ויזה? נעשה. הארגון שרצה להביא אותנו לארצות הברית. אז הם עזרו לנו להשיג ויזה, וזה היה מהר. אמרנו, וואו, מן השמיים. מאוד מהר כל העניין. והגענו תוך זמן קצר. 4 חודשים, 6 חודשים כבר אנחנו בטיסה. וואו. ועכשיו להקים מקום כזה, נגיד, ביוג'ין, אורגן שמה. כן. כסף, בית, ארצות הברית, סכומים, מאיפה מביאים את כל ה... לא, זה לפני שבאים, יש אנשים שמתקשרים. כן. יש בית כנסת ושליחים שכבר נמצאים בפורטלנד, שזה עיר אחרת בתוך אוריגון, במדינת אוריגון, ומשם התקשרו אלינו, ואמרו שאנחנו צריכים עוד מישהו לבוא ליוג'ין. יוג'ין זה מקום של קולג' טאון. זה עיר, רק קולג'. יש הרבה, יש פחות, כאילו, כמה מקומות של עובדים וזה, אבל לרוב זה קולג'. 10 דקות משם זה סתם שדות. 20 דקות משם זה לא, זה קולג' טאון ממש. וואו. מסיבות וזה, פרט לייף, לא יודע אם הישראלים מכירים. מה זה פרט לייף? פרט לייף זה כמו גריק, זה קונספט גריקי, יווני. אוקיי. דווקא, חנוכה. כן. כדי לשרוד בקולג', כשיוצאים מבית ספר, מהבית וזה, הם הולכים כולם בקבוצות. אז יש בתים גדולים, וכולם, יש כאילו משפחה, נהיית משפחה. אוקיי. אני חושב שיש... איך זה נקרא? זה נקרא fraternity או sorority. fraternity זה בנים. כן. זה בית שכולם מזכירים, והם כולם חלק מהבית הזה. כן. ואז כולם הולכים ביחד לקולג'. כאילו, אתה לא סתם לבד באיזשהו... כן, אני רואה את זה בסרטים. והם ממש נהיים מגובשים, והם כאילו, וזה המקובלים, וזה מתקבלים, ולזה לא... כדי להתקבל צריך לעבור איזשהו מבחן. זה השם של זה? אני זוכר את זה fraternity and sorority. אמריקן פאי כזה, כל מיני כאלה... כן, מלא, מסיבות, כן. ויש 2 שהם יהודים, A-פאי ו-A-פאי, ויש עוד אחד, שכחתי איך קוראים לזה, CBT או לא יודע מה. כן, OCB. משהו. ZBT, אני לא זוכר. אבל יש כאילו... אני תמיד זוכר, אני הייתי עובר את המקום של כל היהודים, ויש להם מסיבות וזה. והם לא רוצים לראות אותי. כן. אתה יודע, זה בושה להרבה מהם. כן, זה מרגיש, כן. כאילו, הם עושים דברים, הם צעירים, אתה יודע, 19, 18.
תמיד הייתי, מאז פעם אחת הלכתי וראיתי הם שם ככה, והם מתביישים, אז אני הסתובבתי לצד השני, שלא יראו אותי, לא אכפת לי. כן, מה אני צריך להסתכל? כן. אני אסתכל לצד השני, ומאז אני לא עובר את הכביש הזה. למדתי שאני לא עובר את הכביש הזה, זה יהודים, הם עושים מה שהם רוצים, ואני לא צריך להסתכל. עדיף לא להסתכל. אוקיי, אז... מסיבות, אתה יודע. כן, כן, כן. college parties, כן. לא crazy. כן. אז מבחינת... אז היינו שם 4 שנים. ומימון 4 שנים, לחיות, לאכול זהו, ילדים. אז אמרתי שיש ארגון כבר בפורטלנד, שהם מרגישים, יש כל כך הרבה ילדים. יש הרבה אנשים שגודלים שם, כן, ושולחים את הילדים אחרי בית ספר ציבורי כן. בפורטלנד, שולחים את הילדים להיות באוניברסיטה. אבל באוניברסיטה אין כלום. אז הם מתקשרים, הם מארגנים דרך התורמים והמשפחות שיש בפורטלנד, הם אומרים, אנחנו צריכים רבי ורבנית לבוא, לעזור לנו שמה. יש לנו הרבה מהצעירים שלנו, הולכים לשם והם משהו בשבילם. אז כולם הסכימו, עשו פגישה, לפני שפגשו אותנו. כן, כן, כן. ואמרו, זה מה שאנחנו צריכים. וזה תקציב לזוג עם ילדים, שתי ילדים, דירה וזה, וכביכול משכורת, כאילו... משכורת. אז אנחנו לא סתם, זה לא עמותה סתם, זה בשביל ההורים של אנשים. ברור. אני ממש שם בשבילם. אין שם כלום חוץ מזה. וההורים רצו שהילדים שלהם ישתייכו ליהדות, לא לאבד את זה. ממש. וילדים שם בני 19 שחוגגים, וכל ה-priority הזה, וכל הזה, הם במיינדסט הזה בכלל עכשיו? לא כל כך. לא. לא, אבל תמיד יש רצון ליל שבת. זה היה קשה. באים, כל הרבנים בקמפוסים, אתה מכין מלא אוכל, אחרי 20 דקות אוכלים קצת וזה, הם אומרים, סליחה, אנחנו צריכים לצאת. יש להם עוד מסיבה. כן. ועוד 10 מסיבות. יש להם רשימה של מסיבות. ולפעמים זה כואב הלב. מה? כן. הכנתי את כל זה, ומלא אנשים. וואו. באו, ואפילו העוף, בקושי אנשים אוכלים. כן. ככה היה, לומד לוותר. אתה מקפיא הכל פשוט. אתה לומד לוותר בצורה לא נורמלית. עד שאתה בונה בסיס של... בהתחלה הם אומרים לך, מי אתה? למה אתה פה? אבל עד שאתה בונה, עוקבים. כל יום הלכתי על קמפוס, היה לי שולחן, לא מתייאש, תבוא לשבת, בוא נפגוש, קפה. ככה כל הזמן, פוגש קפה, עומד בקמפוס. חוזר הביתה, מביא אותם. שבת, יש לנו מימונידיז, היה לנו כל מיני דברים שעשינו כדי 10 שבועות, מימונידיז זה ללמוד, 10 שבועות, כל שבוע זה שיעור אחר, על כל מיני דברים מעניינים, שמחה, דברים קלים, gratitude, הכרת הטוב, כל מיני דברים. ואחרי זה שבתון, יוצאים לאיזשהו מקום, שבת גדול ביחד, והרבה מהם זה פעם ראשונה, ועל ידי זה הם מקבלים אמזון קארד, $300, $500, היה לנו תורמים. ואז הם רצו וקיבלו איזשהו, אתה יודע, תעודה, למדו קצת יהדות. וואו. ככה עשינו. 4 שנים. 4.5 שנים, כן. ומה קרה מאז? ב4.5 שנים, כאילו מה... הילדים גדלו. שלכם. כן, וקשה. זה לא מקום שאי אפשר להיות הרבה זמן. ואתה פשוט יכול להגיד לחבר'ה שומעים, אנחנו... הם יודעים. Can't do it anymore? כן, הם יודעים. זה לא אפשרי. חוץ מחב"ד... יש שם חב"ד. עכשיו יש, לא היה. עכשיו יש, לא היה. בזמן שהיינו. כן. אבל חוץ מחב"ד שהם מיוחדים, צריכים לחבק אותם כל יום. כן. כן. איזה שליחות, אה? כן. ואני מבין מה זה חב"ד, על ידי זה שאני עשיתי עבודה, אני לא חב"דניק, אבל אני מבין מה הם ומי הם, על ידי זה שעשיתי את מה שאני עשיתי. אתה לומד חסידות אבל, נכון? כן, מאוד אוהב. מי אתה מתחבר מהחסידות? אני אוהב לרבי נחמן, ליקוטי תורה, תורה אור, כל הספרים, זה מאוד מעניין. כל מה שאני פותח, וואו, מחזק. דברים של הרבי אתה צריך לקרוא, בעל טניה? מאוד, מאוד. צריך להם טניה? כן, טניה. כמובן, עם ספר נכון, עם הסבר. כן. לקרוא את זה סתם, זה לא... כן. צריך מישהו ש... אתה יודע, יש הרבה ספרים. כן. אבל אני מאוד אוהב כל הספרים. ברוך השם, זכינו. כן. יש לנו עושר אמיתי. היה לי פעם, כשהייתי באורגון, ישראלי, פרופסור, במתמטיקה. הגיע,
להיות שם באוניברסיטה. אבל הוא היה מאוד אנטי יהדות, והוא לא גדל עם יהדות בכלל. יהודי? יהודי, ישראלי. ישראלי. פרופסור חכם ענק במתמטיקה. והגיע להיות פרופסור PhD באוניברסיטה ללמד. והוא פגש אותי, והוא שאל אותי שאלות, הלכנו לפגישה, ואמרתי לו, בוא נלמד קצת יהדות, אתה מדבר עברית, זה השפה שלך. וביחד למדנו מסילת ישרים, וואו. עד שאחרי כמה חודשים, לא קשור אליי, למדנו. הוא אמר, אני חוזר לארץ, לא יכול פה יותר. הוא התחזק ביהדות בצורה לא נורמלית, התחיל שבת, הכל. ישראלי, פרופסור שהלך למקום הכי נידח, יוג'ין, אורגון. כן. תראה מה זה. התחלנו ללמוד מסילת, כשאין לך את כל הדברים האלו, אתה יודע, ישראלים שבאים לפה ואין להם כל הדברים שיש בארץ, כל הברכות של העם היהודי. כן. אז פתאום אתה מרגיש את חוסר. הצורך, החוסר. חייב חוסר. הטובה ניכרת בחסרונה. חייב חוסר. זה, אני חושב שגם, חורבן בית מקדש כן. השני, הגלות, כל הרעיון של הגלות, זה שיהיה חוסר. כדי לבנות. והמון המון מתקרבים דווקא פה, וזה כאילו נראה הפוך על הפוך, איך יכול להיות? אבל כשאתה יורד לעומק, אתה מבין, פסיכולוגית גם, פתאום חסר החגים, פתאום רגע האווירה הזאת, גם אם הוא היה הכי חילוני בארץ, אבל היה אירוע, היה ארוחה, היה חברים, היה חופש, אם זה עבודה, אם זה בית ספר, כאילו, יש משהו, זה לא סתם כאילו יום רגיל פה, איזה מנדי, לא, יש עניין עכשיו. אז מאוד חסר, כן. כן. אתה יודע שהמילה ציון זה יוון עם צדיק. ציון זה צדיק יוון. נכון. אומרים שאם אתה מתחבר לציונות בלי הצדיק, יש לך יוון. יש שם הכל. מאוד קל. מה זה הצדיק? הצדיק זה הצדקות, התורה. צדק. הצדק, כן. זאת אומרת, מי שאין לו תורה בזה, הוא יכול גם להיות בארץ ולהיות חלק מיוון. כן. ובאמת ככה זה. זה לא תרבות. אנשים חושבים שיהדות זה רק תרבות. זה גם יש לו תרבות, אבל יש לו עוד דברים, זה עמוק. זה חוכמה. זה דרך חיים. זה הרבה דברים. אז עכשיו אנחנו בחנוכה. כן. ויש הרבה לימודים על חנוכה. נכון. אני קיבלתי המון חידושים על החג הזה. זה חג שנולדתי בו, ולא ידעתי עליו הרבה דברים. לכן קראו לך... כן, כן. שם יפה. כן, סיפור דרמטי כזה, היה מלא גשם, ואז שנולדתי... אתה יודע שהמילה ה-25 בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ברוח אלוקים מרחב את פני המים, והיום מאלוקים יהי אור. זה ה-25? 25. מה אתה אומר? כן. הבן איש חי אומר את זה, והמילה יהי, זה גם 25. מעניין. יהי זה יוד, ה' יוד. כן. שזה 25. אני מנסה רגע לחשב את האור, שזה א' 1, ו' זה 6, אז זה 7, ורש זה 207. לא, 207. 207. אז זה גם גימטריה קטנה 7. כן. לא, בעצם לא. 9. 9. אני לא יודע מה... מעניין, אור זה 9, מעניין. אבל 25, גם בשמה ישראל יש 25 אותיות. מה זה בשמה ישראל? שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. רגע, אבל פה דיברת על 25 מילים. בראשית ברא זה 25 מילים. נכון. ואתה אומר בשמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה 25 אותיות. כן. רגע, אז היה עניין מעניין. אז אתה אומר, זה המילה 25, אור זה המילה 25, ויהי גימטריה זה גם 25. יהי, כן. מה אנחנו לומדים? חוץ מ-2 ו-5, גימטריה קטנה זה 7. מה אנחנו לומדים על הדבר הזה? שזה המילה 25. שהאור שיש בחנוכה זה קשור לאור שזה גם בקפה. כן. קפה. חנוכה. חנוכה. בחפה, חנו בחפה. חנו בחפה. כן. ולכן, וגם, אז רגע, מה העניין? החודש? אז מה העניין עם זה, עם ה-25? אני לא יודע בדיוק מה העניין של 25, אבל אני יודע שזה היום שהפסיקו למלחמה. חנו חפה, זאת אומרת שהפסיקו את המלחמה בכל הסיפור. גמר בחפה. חפה. כן. וכשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, גם היה לו את העתיד
בגלל אצל הקדוש ברוך הוא אין רק העבר, או אין הווה, נכון. יש לו גם הכל ביחד. אז כשהוא ברא את העולם, והוא ברא את האור, אור הגנוז, האור הזה גם חשב על האור העתידי, על האור של החנוכה, שיש לנו, כשאנחנו מדליקים האור, אנחנו מתחברים לאור של 6 ימי בראשית, שזה נקרא אור גנוז. כשיהודי היום עושה משהו בעולם החושך הזה, הוא מתחבר, יהדות, נר מצווה בתור האור. כשהוא מתחבר ליהדות, הוא מתחבר לאור היסודי, שבו יש, כאילו, שביום אלוהים יהיה אור, האור הגנוז, האור היסודי, שזה לא אור של העולם שיש לנו פיזית מהשמש, כן, כן. שזה הגיע ביום הרביעי. על פי קבלה זה אור ההשפעה האלוקית. כן. זאת אומרת, זה מקום אחר. אנרגיה, החיות. כן. שפע, הכל נכלל בתוכו. הכל, ברכה, כן. ניסים. אתה יודע, למדתי איזה לימוד שאותי ממש נגע בי ברמה, אתה יודע, אני מנסה גם הפודקאסט הזה, כל העניין של ההשפעה זה להביא התפתחות, personal growth, through the Torah. זאת אומרת, להביא התפתחות אישית וכמה אני מתפתח אישית בחיים שלי, אם זה פחות ספקות, פחות חרדות, פחות לחצים, חיים יותר נכונים, מבחינת איזה מישן בחיים, מבחינת משמעות, מבחינת, גם המתווה הזה של התורה, של, אתה יודע, מצוות תעשה ומצוות לא תעשה, איך זה משפר לי את איכות החיים, וגורם לי להתפתח נקרא לזה במשימה הנשמתית, אבל האנשים שבאים עכשיו בלי עכשיו יותר מדי וואו ורוחניות, כן. איך התפתחות אישית, טוני רובינס, איך אני יותר טוב, איך אני better version, גרסה הרבה יותר טובה משל עצמי, 2.0 של עצמי. ובפרשות אני חושב שיש לימודים, וגם על החג הזה, אז אחד הלימודים שמאוד נגע בי, זה היה העניין הזה שזה גם היה, התחיל פה כזה פרשת וישב כזה, זה בדיוק היה את העניין הזה עם יוסף ויהודה. שזה הפרשה של חנוכה. כן, ואני נגע לי איזה נקודה, מה זה מעניינת? למדתי מכמה רבנים, ואספתי, והיה שם איזה לימוד, מה זה כאילו מהמם על העניין הזה, שקודם כל בגמרא רשום, מי שרוצה להחכים ידרים. כן. והמנורה בזוויות היה בדרום. זאת אומרת, היה עוד כמה קישוריות, שורה התחתונה, הקישור זה שהנרות של חנוכה, והחנוכיה, המנורה בבית המקדש, קשורה לחוכמה. כן. והאש, הרי יש הרבה אמצעים לאש, אפשר לבשל איתם, אפשר קורבן פסח, כאילו יש הרבה זה, אלה לראותן בלבד. זאת אומרת, יש איזה קישור של הראייה. ואז עכשיו שאנחנו בהתנסות החווייתית שלנו בחיים, אנחנו רואים שיש לנו, אנחנו חווים את החיים דרך פילטרים, חיישנים, שנקראים חושים. אז יש חוש מישוש, זה עולה למעלה. כביכול, מה הכי קרוב? אני יכול לגעת, ככה לאחוז בדבר, אפילו ברגל, אבל עד לכאן. אני לא יכול יותר מזה. מעל זה, טעם זה בכלל, זה כאן בפה. ריח עוד כבר, אני יכול להריח טיפה, כן, רחוק, שהוא גם מאוד חזק, אני יכול פתאום להריח תבשיל, זה יכול לזרוק אותי לסבתא שלי, אתה יודע, שהכינה איזה משהו, יכולה לברכה. ואז יש שמיעה, אני יכול לשמוע בום מאוד מאוד רחוק, גם עם שמיעה יש עניינים בקבלה, שכאילו מישהו יכול לספר לי משהו שקרה עכשיו במלבורן, ואני מקושר למה שקרה שם, זאת אומרת, זה גם מאוד רחוק. אבל ראייה זה כאילו טבלה אחרת לגמרי. אני יכול לראות כוכבים, שנות אור, אני יכול לראות שמש, זה כאילו, זה גם, בגלל זה גם מקושר עם יוסף, שמירת הברית, שמירת עיניים, זה מאוד מקושר, כאילו דברים שאפילו אנשים שראו סרטונים של 7 לאוקטובר, או סרטונים של דאעש, או רופאים ראשיים, דברים לא סבבה לראות, בתכלס, היום שאתה מבין את זה, זה נצרב לך פה, מאוד מאוד קשה לנקות את זה אחר כך, עד כדי, צריך הרבה קלנזינג, כדי לרפא את זה. ואז העניין את הקישור הזה של הראייה הזאת, אז הראייה שאנחנו בכלל העם הזה, כפרה על העם הזה, לא, 3,000 שנה, כל הצוררים שלנו, כל הקלגסים והנאצים והיוונים והרומאים, וכל מי שהיה לנו שם, המליקים, מצרים, כולם, עם, הם נתנו דוגמה שם באחד הלימוד, רשום דוגמה של 2 דברים. אחד, האור הפנימי, שרבי נחמן גם מדבר על זה הרבה, שבן אדם נגיד עכשיו very challenging, כאילו תקופה מאוד מאתגרת בחיים, או דיכאון, או דברים כאלה, אומר,
נכון, יש איזו עננה רגשית, there is an emotional cloud כזה, שאתה יודע, שאתה במצב emotional כזה, כן. מזג אוויר כזה, אמוציונלי, קשה מאוד להסתכל על מה טוב בחיים, למרות שיש המון טוב. אבל הוא אומר, חפש אחד, משהו שאתה יודע, לא משנה מה קורה, את זה אני אוהב את עצמי בזה. יש את הנקודה הזאת שאני סבבה עם עצמי, שאני אוהב את עצמי, שאני מעריך את עצמי על הדבר, על הנקודה הזאת. הנקודה הטובה הזאת, תחבר אליה, כי הנקודה הזאת תתחבר אותך לעצם שלך. האור הגנוז הזה, שהוא חלק אלוקה ממעל, וחלק אלוקה ממעל, חלק אלוקה מהאינסוף. אז תחבר לנקודה הזאת, היהודים תמיד תחברו לנקודה שהיום יש המון אור. פעם, באמת, אתה יודע, תקופה של שואה וזה היה קשה לי, איפה יש אור? נכון. מצאו את החריץ הקטן הזה? אומרים, תור בדיחה, זה מה שהסופגניה מסמל. יפה. פותחים אותו. יפה. ומה יש בפנים? יפה, ריבה. בשביל מה אתה אוכל? כן. בשביל הריבה. כן, כן. זה האור, למצוא את האור הפנימי. האור הזה. אז זה העניין של כאילו החיפוש הזה בעצמך. ועוד עניין יפה, שהוא קושר גם לעתיד. יש פה ספר, אני לא יודע אם אתה מכיר, של ויקטור פרנקל, האדם מחפש משמעות. Man search for meaning. אז הוא לא... יש לך את זה בעברית? כן, יש את זה פה בעברית. באמת? איפה זה? והוא... פה? כן, תסתכל, אחד מהם שם, צריך להיות ספרון קטן כזה, בצד שלך. אני אף פעם... אני לך אותו תכף. מאוד מעניין. אז קראת אותו. כן. בסוף, הוא היה בשואה למי שלא מכיר, וזהו, הוא היה בשואה, והוא פסיכואנליזה וכאלה, והוא ניתח את הדבר הזה, ששורה תחתונה, למי שלא היה את האור הזה, את האמונה, ואת התקווה, שיהיה טוב. כאילו, שיש תקווה שיהיה טוב. זאת אומרת, זה אור שקשור לעתיד. ויוסף היה מאסטר בזה. הוא חלם חלום, ולא משנה, אתה יודע, הוא ודוד, שאני מסתכל על שניהם, כאילו אם אני אומר, וואלה, יש אנשים שאני יכול להגיד, אתה יודע מה, כאילו, גם אם היה רשום לי, אתה יודע, בתורה, שהוא וואלה התבאס וחטא, ואתה יודע, כאילו, gave up, אני הייתי אומר, טוב, אלה מגיע להם, כאילו, דוד אכל כפות מכל מקום. כל מקום. לא מוותר. יוסף, 13 שנה בבית סוהר, הוא מחיה את החלום כל יום. הוא מסלסל בשיער, הוא מלך. מקפץ בבית האסורים, גם יש שמחה, יש עניין של שמחה בדבר הזה, זאת אומרת... מלכות, זה מלכות. ממש. הוא בספירת יסוד, זאת אומרת... הוא בספירת יסוד. כן. אבל הוא השתמש במלכות שהיה לו. כן. ככה אומרים. זאת אומרת, אני בהתפתחות אישית בלימוד הזה, ואני רואה את זה בחיים, אתה יודע, יש הרבה דברים ארטילאיים כאלה וקונספטים כאלה, ואני מנסה להוריד את הדברים האלה למעשה של יום-יום, ואני שם לב שבדבר הזה שנקרא זמן, יש לנו עבר, הווה, עתיד. כן. ובעבר יש זיכרונות טובים, ויש גם משקעים. יש טראומות, יש דברים לא טובים מהעבר. בעתיד יש גם שני רבדים, יש את החלומות, הדברים שאנחנו want to fulfill וזה, ויש גם חרדות, ספקות, בכלל כל העידן הזה, ציפרלקסים ואתה יודע, לחץ, יש פורמו, יש כל מיני דברים כאלה. הכל בעתיד תלוי על מה שהיה בעבר. כן, וגם הכל קורה מההווה. זאת אומרת, מההווה אני נזכר בעבר, ומההווה אני הולך לעתיד. אז הלימוד אמר, ואני שמתי לב על עצמי ביום-יום על האימון הזה, שזה שריר כל הזמן, שאתה פתאום חושב, וואי, רגע, ואם יהיה ככה? אז אתה אומר, רגע, אני רוצה להתחבר ליוסף, לכוח הפנימי הזה שנקרא יוסף. יוסף מחבר אותי באימון הזה שלו, באסנס, לחלום. דווקא לרוב העתידי, הטוב. רגע, בסדר, יכול להיות ככה, אבל מה אם יהיה ככה? בוא נתרכז בזה, בוא נחיה את זה. בוא ניתן attention. היום רואים במדע, אתה יודע. ואז זה יוצא לפועל. המחשבות, יש להם frequency, אתה מזמן את מה שאתה זה, איפה שאתה חושב, כל הדברים האלה, היום זה לא הוא, כאילו רואים את זה בעיניים, רואים את זה במוחשי. ממש. ויהודה, אותו דבר רק על העבר. זאת אומרת, אתה נזכר בדברים לא טובים? לא, קח את הכוח של יהודה, תיזכר בזיכרונות הטובים. וואו. ומבחינת אימון, מבחינת שריר, באמת כל הזמן שאם אתה חושב על העתיד, להתרכז, לחיות את החלום הזה שיש לך, לשבת, לחשוב על החלום הזה של הנקודה הזאת שכל אחד רואה את עצמו מגיע אליה, 4 שנים, 5 שנים, ואז 5 שנים מעכשיו יהיה עוד חלום של 5 שנים קדימה, לחיות את זה, אל תתרכז במה לא, ומה הספקות ומה החרטות, תחיה את זה, וזה שריר, לאט לאט, כל פעם אני שם לב, אני חושב על איזה משהו, רגע, כוח של יוסף, הלימוד הזה, חושב על החלום, פתאום נהיה לי חיוך. זה ממש על מה שדיברתי, אני אגיד לך איזשהו, להמחיש סיפור ידוע, על אבא וילד שהלכו לכמה ימים לעשות טיול
בהר. והם הולכים, עוברים את המים, ואז עוברים כל מיני דברים, ואובסטיקלס, עולים, זה קשה. אחרי יום, יומיים יושנים, היה להם אוהלים, יושנים, והבן אומר, די אבא, אני לא יכול, ואני רואה סוף ההר, הוא כל כך רחוק, אני לא יכול. אבא, אני עייף. אז אבא אומר, בוא בני, תבוא לצד, תסתכל מאחורה. אתה רואה את כל השלב שעברת, יפה. כל מה שעשית, תסתכל מה עשית. ואז הילד מסתכל, וואו, איזה ארוך, מה עשינו, וואו, איזה יופי. וואי, חזק. ואז הוא אומר לילד, אוקיי, עכשיו נמשיך קדימה, בוא נעלה עוד. עכשיו הילד ממשיך, אחרי עוד יום, הוא רואה קרוב לסוף. והילד מתחיל להסתכל אחורה, אבא, לא, אל תסתכל אחורה, עכשיו תסתכל קדימה. אנחנו צריכים להגיע לסוף, come on, you can do it. ואומרים שבאמת זה המחלוקת בין בית שמאי ובית הלל. בזמן הדלקה, מה אנחנו עושים? פוחת והולך או מוסיף והולך? האם אנחנו מתחילים ב8? לא, מוסיף. ויורדים 7, 6. זה שיטה של בית שמאי. בית שמאי אומרים? נכון. מתחילים במספר 8. נכון. למה? תסתכל על כמה עוד יש לך. ומה הלל אומר? לא, מוסיף והולך. היום עשינו יום אחד, אז מדליקים יום אחד. מחר יום שני, אז מדליקים שני. 2 ניסים, 3 ניסים, עד אתה מגיע. זה מהדרין מן מהדרין. כן. הכי יפה זה לראות כל יום את הנס שהיה. ובית שמאי אומר, לא, תתחיל ב8 ותרד. מה הרעיון של בית שמאי? יש כל מיני מחלוקת ומסבירים. אבל מה העניין של בית שמאי? אז אומר הבן איש חי, שבית שמאי זה דין. הוא אומר על דין, מה זה דין? להסתכל רק על הסוף. דין אומר, כמו המנורה הוא בזהב, כן? זהב זה מתחיל ב7, זין, האותיות של זהב זה זין, שזה 7, ה' זה 5, ב' זה 2, זה יורד. זאת אומרת, מ8 אתה יורד, למה? אתה רק רואה מה שיש לך עדיין לעשות. אתה לא רואה מה שעשית, אתה רק מסתכל על מה עוד צריכים לעשות. מה דין אומר? ילד, אתה חייב להמשיך, תמשיך, תעשה עוד, תהיה רופא, תהיה זה. דין זה אומר רק להסתכל על הקדימה, על הסוף, על המטרה. וחסד זה ההפך. והוא אומר, כסף, אפילו שהמנורה לא מכסף, אבל כסף שזה חסד, זה מתחיל בחטא, שזה 8, סמך זה 60, פי זה 80, זה עולה. כסף? המילה כסף. כסף, לא, עם כף. כף זה 20. כף, סמך, פי. כן. זה עולה במספר. נכון. זהב, יורד. כסף, שזה חסד, עולה במספר. ואומר בית הלל, שאנחנו צריכים לעלות בהדלקה. בלילה הראשון, 1, 2, 3, 4, 5. למה? בגלל, תסתכל על מה שעשית. עשית יום אחד, תדליק. עשית יום שני, תדליק 2 ימים. 3 ימים, עשית 3 ימים, תדליק. זאת אומרת, תסתכל על מה שעשית, נכון. כדי להתקדם בחיים. It gives you, כן, fuel, it's fueling you. למשל, מי שלומד עכשיו, מתחיל ללמוד, והוא פותח גמרא. הוא יכול להגיד, וואו, יש עוד 100 דפים ללמוד, נכון, אני לא, איך אני אעשה? אני חוטא בזה, אני אומר, וואי. איך אני אעשה? כל כך הרבה מה ללמוד. ללמוד. לשם, איך אני מגיע? אבל מה הבן אדם צריך לעשות? להסתכל על מה שעשית. נכון, יפה. עשית עמוד אחד, איזה יופי שעשית וואו, את זה. כן. ועל מי אנחנו סומכים? על מי אנחנו הולכים כפי בית הלל. בית הלל. צריכים את שניהם. נכון. צריכים גם לזכור את המטרה. להסתכל על העתיד, אבל להסתכל על העתיד. אבל אף פעם לא לשכוח על מה שעשית, ואיך פעלת, ואיך... זה הדבר, כדי להתקדם צריך כל הזמן לראות את המצוות שעשית, ואת היופי שעשית, והטוב. כן. אם לא, אתה לא יתקדם. וואי, איך זה חידד לי אז את הקונספט הזה? זה הקונספט שאמרת. של גם לחזק, כאילו, תסתכל רגע על מה עשית. שזה יחזק את ההווה שלך לעשות עוד. ויקרב אותך לעתיד, ושאתה קרוב לעתיד, אתה כבר מסתכל, אז זאת אומרת, אתה מג'נגל בין עבר ועתיד, בדברים הטובים של העבר, מבחינת גם, תראה כמה עברת. כן. וואו, זה נותן לך כאילו, יאללה, תמשיך, מדהים. כן, וגם לראות מי שמכיר טוב, מה זה הכרת הטוב? לראות העבר, ולהגיד כמה דברים טובים קרו. הכרת הטוב, אפילו שזה לא הולך לי טוב, מה זה הכרת הטוב? זה לא gratitude באנגלית שאומרים gratitude. נכון. אין לו משמעות. בעברית, הכרת הטוב, זה אומר שלא הולך לי כל כך טוב כל הזמן, אבל אני בוחר לראות, להכיר בטוב. הכרת הטוב זה בחירה.
וואו. זה עבודה של בחירה, שאני בוחר להסתכל ולהתמקד על הנקודה הטובה. וואו. ואם בן אדם, להגיד בבוקר חסדך, שהוא מסתכל בעבר, והוא בזמן הזה גם, והוא אומר כל החסדים, חסדים, חסד, אז באמונתך בלילות. אז בלילה, כשזה קשה, בעתיד, הוא יהיה לו אמונה, הוא יכול להתמודד בקושי, בגלל הוא יודע שזה לא... תסתכל כמה חסד היה לי. כן. זאת אומרת, תסתכל על העבר, תסתכל על הטוב, תסתכל על מה שעשית, וככה תוכל להתמודד ולהמשיך קדימה. וואו. איזה לימוד מדהים. אני זוכר, אני גם היה לי איזה, אתה יודע, איזה רגעים בחיים שאמרתי, בוא'נה, אני חייב לרשום, אני לא זוכר מי ראיתי את זה, חוכמה מבחוץ תאמין. כן. תורה מבחוץ אל תאמין. אבל יש גם הרבה חוכמות מבחוץ. וגם שם דיברו, אני זוכר, עוד לפני שהייתי בצנה הזאת, כאילו, אתה יודע, התחלתי את הדרך הזאת, תמיד היה באופק, אבל כן, זה היה כאילו, אתה יודע, זה עניין כזה, לדעתי דויד גוגינס עושה, מכיר אותו? לא. מי זה? אחד פה שהוא כאילו, אתה יודע, שבר את כל שיא גינס, כן, אמריקאי, והיה שמן, והלך לנייבי סירס, ועבר הרבה, הוא כאילו גם כזה, אתה יודע, כתב עם ספר, והוא באמת שבר את כל השיאים. סלבריטי כזה. כן, אבל הוא שבר באמת את כל השיאים האפשריים, והוא הרבה מדבר על המלחמה הזאת, נשמע לי היום כמו בנפש הבאמית, כאילו ביצר, שאומר לך, אתה לא יכול לעשות את זה וזה, וכאילו, לי הוא קצת כאילו, וגם בכיוון, אבל אפשר הרבה ללמוד, כן, אבל אפשר הרבה ללמוד בעניין הזה שנגיד הוא אמר, תעשה איזה ג'ה, ותרשום מלא פתקים של דברים שעשית עד עכשיו, שהיו טובים, שאתה מבסוט עליהם. בונה, סיימתי את הפרויקט הזה, בונה, זה היה סיוט ואני לא מאמין, ואני אחרי זה, קרה משהו, סיימתי את הלימודים, לא האמנתי תעשה ככה, ושבמצבים שלא טוב, פתח איזה פתק, וואי, נכון, עשיתי את זה, שכחתי מזה, אתה יודע. כל פעם אתה מוסיף, וזה נערם ונערם, כמו שאתה אומר, העניין הזה של העבר, גם דברים כאילו שמאוד היו קשים. אז עכשיו אתה ניצב לפני משהו קשה, אתה אומר, בוא'נה, עשיתי את זה, כאילו, בסדר. לעומת זה, זה... נכון. אנחנו נותנים חלק מה שאתה עושה עם הפודקאסט הזה, ולהכיר בטוב, אנחנו יותר מדי ביקורתי על עצמנו. נכון. זה בגלל שאנחנו חלק אלוקה ממעל, ואנחנו חלק מדבר שזה שלם, יש לנו אלוקות בתוכנו, ואז אנחנו רוצים להיות מושלמים, ויש לנו רצון אלוקי, להיות שלם, ולהיות מושלם, ולהיות טוב, כן. מקובל. זה אתה חושב שמגיע ממידת הדין? כאילו מהגבורה? נכון. כן. ולכן אנחנו ביקורתי על עצמנו. לא אכפת לנו הטוב שעשינו, העיקר שאני עשיתי את הטעות הזה, וזה מפריע לי, ואז אני יכול להיכנס לדיכאון. זה מה שקובע. זה קובע. זה קובע, לא כל מה טוב שעשית, פתאום נעלם, הכל נעלם. נעלם. אז בזה צריך להתאמן, זאת אומרת לעשות גם חסדים עם עצמנו. ודאי. האור הפנימי. כן. שבסוף זה התפארת, כי צריך את שניהם. צריך לחשבון נפש, ואיך אני יכול להשתפר. ודאי. להסתכל בסוף ההר, אבל לא לשכוח. יותר חסד. כן. לשכוח מה שעשית. כן. עדיין להסתכל לסוף. מי שמשחק כדורגל, והוא נותן גול, אם הוא חוגג יותר מדי, בספנצה, בזמן שהוא חוגג, השני הוא יעשה לך גול. כן. אתה לא יכול, צריך אף פעם לשכוח את המטרה. כן. אבל עדיין נשמוח במה שעשית. וואו. אמרתי לא מזמן גם איזה מאמן, שהוא מדבר על זה שהוא אימן את הנבחרת של ישראל בכדורגל, אז הוא אומר שבאמת הוא החדיר להם המון את העניין הזה של כאילו 2-3 פסים שחקן נתן, וזה לא יצא טוב, פתאום הוא חסר ביטחון, וואי, אולי אני כבר לא יודע לתת פסים. כאילו, תחבר את עצמך, נתת 100 פסים קטלניים, תחבר לזה, בסדר, עכשיו 5 גם, לא הלך, אבל שלא ירד לו הביטחון עכשיו, מה5 פסים, וזה לא מה שקובע אותך, היה לך עוד 100 לפני, טובים, ואתה יודע, בעל הסולם אומר, קו ימין, קו שמאל, קו ימין, 23 שעות 45 דקות מהיום, קו שמאל, רבע שעה, כאילו, החשבון נפש, הביקורת הדין, רבע שעה, ביום, גם זה שזה, שאתה ישן. תחלק את זה ל10, כל הביקורת שיש לך. כן, כן, כאילו, תתעסק, אני חושב שזה גם בגדול החסידות, זאת אומרת, היא מתרכזת מאוד באור. יש כאלו שאומרים לי, אז אני מזייף עם עצמי. אני אומר ההפך, מי שנותן דגש על הביקורת, הוא מזייף את עצמו. למה? אתה מבין? בגלל הוא רק מסתכל על הדבר הלא נכון, ועל זה הוא אומר את כל החיים שלו, וזה משני, ומזהה את עצמו עם הדבר הלא נכון שהוא עושה. הוא משקר, הוא מזייף. יפה. להיות מכיר בטוב, זה לא מזייף. נכון שיש לי, ואני עובר ברע, ואני עובר את הניסיונות, וזה, אבל להיות מכיר בטוב, זה לא מזייף, בגלל יש כל כך הרבה טוב. נכון.
נסיים עם ההפך. זה, היה איזה משל שאחד מהם אמר בדיוק על העניין הזה, שכאילו יש חדר, וניו, ביג וניו, עם המון אנשים, וכולם מכנס לבן, חולצה לבנה, ואז נכנס מישהו עם מכנס אדום וחולצה אדומה, כולם מסתכלים עליו. כי הוא יוצא דופן. זאת אומרת, אנחנו בחיים שלנו, יש כל כך הרבה טוב, חולצות לבנות, 5,000 אנשים עומדים שם, זאת אומרת, זה משל החיים שלנו, אתה בריא, אתה הולך, יש לך עיניים, יש לך כל כך, יש לך בית, יש לך אוכל, יש כאילו כל כך הרבה לבן, פתאום איזה לקוח, איזה שיחת טלפון, איזה מישהו אומר לך משהו זה אדום פתאום בחיים, כל הריכוז זה עליו, כי יש כל כך הרבה לבן, יש כל כך הרבה טוב. ואהבתי מה שאמרת, שזה כאילו, דווקא לא, אז זה, לא, תסתכל על אלה עם החולצות הלבנות. על זה אנחנו שרים, שמח בני בחלקך. אתה מכיר את השיר המזרחי הזה של שבת? לא, לא. ואז מה אומרים? שמח, זה שיר מבוסס כאילו בהיסטוריה, זה לא סתם. שמח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. לא תיקח גם את שלך? זאת אומרת, תהיה שמח במה שיש לך, אל תיקח מעצמך את כבר מה שיש. מי שבדיכאון, אז כאילו, גם מה שיש לו, הוא אומר שאין לי כלום. נכון. מי שמתמקד על הדבר הלא טוב, אז בסוף הוא אומר, אין לי כלום. אין לי אפילו עיניים, אין לי זה. הוא לוקח מעצמו את מה שיש לו. נכון. את החבר'ה בלבן. יש לנו הרבה ברכות, צריכים תמיד לשמוח. אבל זה שריר, צריך להתאמן על זה. היה לי היום, קמתי בבוקר, קטעים זה, אני קם, פתאום היה לי תובנה. נהיה לי תובנה בבוקר, אני קם, ואני מנסה להתאמן על העניין הזה של מודה אני, לא מצליח. יש עניין כאילו של ביטול כזה, של מודה אני, קודם המודה לפני אני, כאילו, דיברנו על זה, ואני מנסה להיזכר בה, אבל תמיד ישר אני נכנס למחשבות, ברוך השם לאחרונה טובות, כאילו, אתה יודע, על חידושים כאלה. פתאום אמרתי, שמחה, שמח, הפוך, ההפך, כאילו, היפוך אותיות של שמח זה 5. כן. זאת אומרת, א' זה כאילו חימוש, אתה יודע מה זה מחומש? כן. מישהו שהוא חמוש. To be armed, כן. armed, שזה מה שזה שמחה. כאילו ברגע שאתה שמח, יש הרבה דיבורים על זה, גם מגילת אסתר, וכל העניין עם אחשוורוש. 5 חושים, נכון. חושים. זה, שמחה אמיתית, הוא משפיע על כל אוקיי, יפה. זאת אומרת, אתה חווה אותה בכל הפילטרים. בכל הגוף, וזה משפיע על כל הגוף. יפה. אני ראיתי זה גם כחמסה. 5, כאילו איזה, ברגע שאתה בשמחה, יש עליך. מה זה אומר חמסה? חמסה, אתה יודע מה זה חמסה? כן. חמסה, שאנשים עושים חמסה? לא הבנתי. זה כמו נגד עין הרע. רגע, הם עושים חמסה? כן, אני צריך לרדת לעומק, אני לא בדקתי למה אומרים 3 פעמים, אבל הסימן הזה של 5, של החמסה, זה כאילו נגד עין הרע. אתה חוסה מזיקים כזה, שאתה אומר את החמסה, ובכלל כל הזה שמציירים וה5. אבל אני כאילו הסתכלתי על זה בשמחה, שבאמת החמסה זה, יש עליך חמסה שלה בשמחה, יש עליך הגנה. עם הסיפור הזה עם אחשוורוש ומגילת אסתר, וכל העניין הזה שאפילו שהוא לא היה יהודי, וכל היהודים בטיונד, הוא היה שמח, לא היה אפשר לגעת בו. היה לו איזו עילה שאי אפשר לגעת בו. זאת אומרת, הוא חמוש, יש עליו חמסות. אתה מבין? אז כמה חשוב שמחה, ואיזה שריר לחזק את השמחה הזאת. כן. בעזרת השם, פעם הבאה נדבר על שמחה, כי שמחה זה עכשיו משהו שכולם חייבים. צריכים לדבר עוד, זה היה טוב מאוד. כלי שכולם חייבים. תודה רבה אז, שבאת, כי אני יודע שאנחנו על, כן, בדרך כלל אנחנו צריכים איזה 4 שעות בלוס, בכיף, כי זה הרעיון של פודקאסט, כאילו להשתחרר, לדבר, אתה יודע. אבל טוב, מה שהצלחנו, ברכה. זה גם ברכה. צריך להדליק נר, שזה חשוב לילדים. כן, בדיוק, יפה. צריכים להדליק, כן. עכשיו זה הדלקת נרות, ברוך השם, מצוות. כן. תמיד כשאני מגיע בחוץ לארץ, בחגים, בחנוכה, בזה, יש לי איזו הרגשה שאני בארץ. כן. נכון, זה מאחד באמת, את כולם, את כל מי שפה, פתאום רואה המון ישראלים, המון אירועים, המון זה. כן. בכלל, והבית שלי תמיד יש זה, אבל... כן. ברוך השם. אז היום יש לכם אירוע? לא. יום רביעי, זה אני ואשתי. נכון, זה הדייט דיי. דייט נייט. כן, שזה גם צריך לדבר על זה. ללמוד את זה, זה לימוד. דרך אגב, אם יש לך... האור הגנוז, הדייט. אם יש לך אור של חנוכה, אם יש לך רק נר אחד לפני שבת, ופתאום קלטת, אני צריך גם להדליק חנוכה, ויש לי רק נר אחד, מה אני אעשה? שבת קודם. זה הלכה. למה? בגלל שלום בית זה קודם. אור פנימי לפני האור החיצוני. זה החנוכה זה האור החיצוני או האור הפנימי? זה ליד החלון, פיסומא דניסא.
אז זה האור החיצוני. זה האור שיוצא, תמיד אור צריך להיות פנימי, אבל הוא יוצא חוצה בחנוכה. אנחנו מוציאים את האור החוצה. ושל שבת? שבת זה שלום בית, זה כל הסיבה שיש דקה בשבת, שיש שלום בית, הגשה של שבת. אבל העניין של האור של שבת, של הנרות. הנרות שבת זה בשביל שלום בית. זה העיקר ההלכה. הסיבה שאנחנו מדליקים זה שלום בית, שיהיה לי שלום בבית. מעניין. גם חנוכה מוזכר הרמב"ם בהלכות שבת. נכון. וגם בשבת בגמרא מוזכר חנוכה. בדף כ"ב, כ"א. מעניין. כל הגמרא שם יש כמה דפים שמדברים על הלכות חנוכה. בקיצור, זה... חנו בקפה, וחנכו גם את בית המקדש. כן. חנוכת בית המקדש. חינוך. יאללה, שיהיה לנו... יש הרבה מה לדבר. כן, כן, לא, אנחנו זה. אבל הדיי טיים זה מה חשוב. ונגיד תודה רבה, מעריך מאוד, זכות גדולה. שמח להיות פה. תודה לכל המאזינים, תודה... שיהיה לנו חג שמח, קודם כל. אני לא יודע מתי זה יעלה. הצלחה שזה יצליח. בעזרת השם, בעזרת השם. ניגע במשהו אחד, לא יודע. נבטא את זה. ומקווה שכל ילד תועלת. ונתראה בפעם הבאה. בעזרת השם. חג שמח. חג שמח. אוהבים.